אז אמרנו, עכשיו אנחנו מדברים על מעשים לעומת ההבנה. כן, אז מה, מה אתה רוצה להבין בעניין? מה שאני רוצה להבין, יש טענה שאומרת שמה שחשוב... אני אספר לך סיפור. יש ברבי נחמן סיפור שנקרא מעשה מזבוב והכביש. מה שהוא מספר בסיפור, שהמלך שעבר הרבה מלחמות וסיפורים, ואז היה לו איזה חלום אחד שהוא חלם, שהוא לא הבין מה פשר החלום. והוא הלך והתחפש, ושאל את המפרשים, אף אחד לא פרש לו חלום את הפירוש טוב. ואז, בקיצור, הוא התחפש, אדם פשוט, והלך לנסות להבין את הפירוש, ואז הוא הגיע לאיזה מישהו, והוא אמר לו, אין בעיה, אני יכול לפרש לך את הפירוש, אבל אני לא אגיד לך את הפירוש. מה שאתה צריך לעשות זה, אתה צריך לחכות חודש לאיזה יום מסוים, ואז שהגיע היום הזה, אני יאשן אותך בהשנים של כתורת, כאילו נשים אותך במרכז החדר, נדליק סביבך כתורת וכו' וכו', ואז אתה תיכנס לזה מצב מדיטטיבי כזה, ואז תוכל לעצום את העיניים, ומה שאתה רוצה לדעת, תשאל בלב שלך מה שאתה רוצה ותדע מעצמך. עכשיו, מה השכל שבדבר? השכל שבדבר, שלכאורה, אם בסופו של דבר הוא שואל את מה שהוא רוצה לדעת והוא יודע, אז למה הוא צריך אותה מפרש חלומות? אם בסוף אתה שואל שאלה, אתה תקבל את התשובה מתוכך, אז למה אתה צריך שהוא רואה את הבן אדם? מצד שני, אם הבן אדם הזה כל כך מוכשר, למה הוא לא אומר לך את הפירוש? יגיד לך את הפירוש, יגיד לך מה אתה רוצה לדעת, אני אספר לך, למה הוא צריך? למה הוא לא אומר לך את הפירוש? למה הוא לא, אני לא אגיד לך, אתה תדע את זה לבד. עכשיו, ולמה נזכרתי בזה בכלל? אני חושב שאלה. אני לא יודע למה נזכרתי בזה, למה? כי תשים לב. אתה כאילו בא אליי כדי שנפתור לך חלומות בתכלס. אתה אומר, תסביר לי זה, תסביר לי זה, תסביר לי זה. מה אתה רוצה? אני צריך לתת תשובה. כל שאלה שאתה בא, תסביר לי מה יש מאחורי זה. תסביר לי מה יש מאחורי זה, תסביר לי הכל. עכשיו, אבל, יש פה בספר הזה, כתוב בספר לא תלויים, שמה שאתה באמת צריך לדעת, אני לא אסביר לך. אתה צריך לדעת לבד. עכשיו, זאת אומרת שכל מה שאני מסביר לך, זה בעצם השנים של הקטורת. זה כאילו אני שם סביבך את הקטורת, כדי שבסוף תוכל לשאול את השאלה הנכונה ולקבל את התשובה מתוכך. כן. למה? כי התשובה עצמה הסופית, אין משמעות שאני אספר לך אותה. אני אמרתי לך אותה גם הרבה פעמים וזה לא עזר לך. אמרתי לך שאין הבדל בין יש לאין, ושזה גם יש וגם אין וגם זה. אמרתי לך את התשובה. ואתה לא... לא מבין מה הוא רוצה, אבל בסדר, הבנו, או שהוא משוגע או שהוא חכם. עלה, אתה לא מבין טוב, מה זה אומר? אתה צריך לקבל את שמתוכך זה פתאום יבוא הפסוורד הזה, ואתה תראה מה הוא אומר. עכשיו, הרעיון הוא שכל התובנות שאני מביא לך, הן בעצם הקדמות. זאת אומרת, כשאתה שואל אותי שאלה, תסביר לי את זה ואת זה ואת זה, אני כאילו מנסה להסביר לך הקדמות, שבסוף ייפול לך סימון אחר בכלל, שמתוך אחת פתאום יקרה משהו. אתה מבין את הכוונה שלי? כן. מה אתה אומר? מה אתה מבין? אני לא מבין למה קשור דווקא לשאלה הזאת. לא, כי זה כאילו היה טוב. זה נכון לכל השאלות. לא, זה נכון, אבל זה כאילו היה... טוב, מה אתה רוצה לדעת? יאללה, בוא נגלה לך. אז אמרתי, אם כבר אפשר לגלות עוד הסוף. אבל לא מבין את הסוף. כן. אני כאילו בא להגיד לך שכל מה שאני מסביר לך, זה רק קדמות. מה אתה מבין? מה אנחנו עושים פה בעצם? מה אתה מבין? זה מה שאני מספר לך. אתה רוצה להסביר לי דבר שאי אפשר להסביר אותו. אני מנסה לתת לך דרך להבין דבר שאי אפשר להסביר אותו במילים. כן. אני יכול להסביר אותו במילים, כן. רק למי שהבין אותו כבר קודם. נכון. זהו, זה הסיפור. כאילו, את הדבר עצמו אי אפשר... אפשר לתאר, אבל אי אפשר לתאר שזה יהיה משמעותי כלפי... לא, כי זה משהו שהוא לא הגיוני. נכון. כאילו, מה... זה משהו שהוא לא רציונלי, הוא לא נתפס במוח. כן. אבל מה כן אפשר לעשות? אפשר לתת לך מספיק שכל שתצליח להבין את זה. עכשיו, מי זה המלך שרבי נחמן סיפר שעבר מלחמות וקבע שבויים וזה? מי המלך הזה? אתה, זה סופר עליך. מי זה המלך? בתוכך היית פעם אלוהים ואחר כך הלכת בגלות
ואז כבשת מלחמות, זה כל המלחמות שאתה עובר עם עצמך, ואז פתאום היה לך איזה חלום, איזה משהו, מה זה החלום? שאתה לא מבין אותו את החיים. החיים האלה זה חלום, אתה אמר מה הבדים את זה לך, מה אני הבדל? אתה אומר, לא מבין אותו, לא מבין, מה הסיבה, מה אני עושה פה, איך הגעתי לפה, מה המטרה, מה התכלית, מה קורה פה בכלל? ואז אתה בא לאיזה חכם, שהוא אומר, אני יאשן אותך ואתה תמתין לאיזה יום מסוים, כאילו במובן של תמתין, תירגע, זה לא מחר, תמתין, אני אשים מסיך הכתורת, ותשאל מה שאתה רוצה ותדע. כי זה צריך לבוא מתוכך, הוודאות, כי זה צריך שאתה תראה שזה נכון. לא שאני אגיד לך ואתה תאמין לי, לא שתאמין לי שאין הבדל. אתה צריך לראות שאין הבדל. ולכן זה חייב לבוא מתוכך, שאתה תראה שזה נכון. אבל אני עוזר לך לשים את הכתורת מסביב, אני עוזר לך כאילו לתת לך את הסמי הזיה המתאימים ואת התרופות המתאימות שתצליח לדמיין את מה שאתה צריך להבין בסוף, שאתה צריך לראות את זה בעין. כן. הבנת את זה? כן. מה אתה אומר על זה? אתה קראת את ההקדמה פה בלהיות אלוהים? כן. כתוב שם אותו דבר, כתוב שהמכוון של הספר נמצא מחוץ לספר. נכון. כתוב שמה שאני באמת רוצה להגיד לך לא כתוב בספר. נכון. זה בדיוק אותו דבר. הוא ספר שלם, הדברים הכי עמוקים זה לא העיקר, זה רק הקדמה למשהו אחר. אחרי, אם תהיה לך שכל להבין את זה, אז אתה תבין את המשהו, את המשהו הסופי. כן. הבנת את המסר?